כל מבנה יכול להיות עצמאי אנרגטית אם יש לו מספיק שטח גג ואם יש לו סוללות. זה רק עניין של זמן שהטכנולוגיה תשנה לגמרי את הדרך שבה אנחנו צורכים חשמל, את הדרך שבה אנחנו מייצרים חשמל. בפרק הקודם הבנו שהעולם מצוי בעיצומה של מהפכת אנרגיה נקייה. אבל איכשהו בישראל תמיד עולים קולות שמפקפקים בטכנולוגיות קיימות של אנרגיות מתחדשות. אז בואו נדבר רגע תכלס. איך ישראל יכולה לממש כבר עכשיו את פוטנציאל האנרגיה הנקייה שיש לה? כמה שטחים אנחנו באמת צריכים לזה, וכמה זה עולה לנו? רגע, ומה עושים בלילה? היום ישראל היא אחת מ10 המדינות המתקדמות ביותר בשילוב אנרגיה סולארית. אם נתחשב בדודי השמש, אנחנו באמת ציינים, אבל אנחנו לא עושים את זה מספיק טוב. אנחנו יכולים לראות שהגגות של ישראל מקורים חלקית. הטכנולוגיה הסולארית התחילה ב-2008 עם תעריפים של 2 שקלים לקילוואט. היום אנחנו יודעים לייצר את אותו קילוואט בערך בחצי שקל. אנחנו מדברים על התפתחות דרמטית של הטכנולוגיה הזו. באנרגיה סולארית יש כמה צדדים ולכן צריך לעבוד איתה בשיווי משקל מתמיד, לראות איפה התועלת לא מייצרת נזק אחר. והיום מדברים הכל על שימוש כפול. שימוש כפול בקרקע, משמע אם יש לך שדה חקלאי שהוא יהיה חקלאי סולארי, שבאותו שטח אתה גם תייצר חקלאות, אבל גם תייצר סולר. אתה אפילו עוזר לחקלאות כי אתה קצת מצל עליה, ואתה עושה טכנולוגיות שלמות שמצלות בהתאם למשטר הגידול של הצמח. מחלפים, כבישים, אזורים מוצלים בפארקים, כמו פה שאפשר לעשות סולארי. כלומר, הדו-שימוש גם אורבני וגם בשטח פתוח אפשר להגדיל אותו בצורה משמעותית. once אתה מגדיל את זה, אתה מקטין את הנזק הסביבתי. מעלה גלבוע הוא קיבוץ חקלאי, ולכן אנחנו לא יכולים לקחת סיכונים. אנחנו בנושא האנרגיות המתחדשות התחלנו להתעסק. ב-87 הוקמה טורבינת הרוח הראשונה במעלה גלבוע. לפני שדיברו על אנרגיות נקיות, בהתחלה באמת לא ידענו מה יצא מהסיפור הזה, והשקענו גם כסף, בעיקר הרבה מאוד עבודה. חלק גדול מהזמן זה מלחמה בבירוקרטיה. היום אנחנו יכולים להגיד שאנחנו חווים נחת. זה הקפיץ את החקלאות שלנו בכמה דרגות. לא צריך לשרוף דלקים כדי לייצר חשמל. אפשר לקבל אותו מהאור, מהשמש, בצורה אפילו אפשר להגיד כמעט חינמית. ואנחנו רק דגדגנו את הפוטנציאל. ישראל יכולה להפוך מעצמה סולארית. אם אנחנו נעמוד ביעדים שהממשלה הציבה לשנת 2030, שזה לא עוד הרבה זמן, ישראל תהיה המדינה המובילה בעולם בייצור אנרגיית שמש, נגיע ל-30% ייצור חשמל סולארי. יש עוד הרבה מאוד עתודות קרקע שאפשר להקים בהם אנרגיה סולארית. בנגב, במדבר, היכן שלא גדל כלום, אנחנו יכולים להגן על החקלאות. הכל אפשרי, רק צריך שהממשלה תתגייס ותאפשר לנו לעבוד. למרות שמדברים על אנרגיה מבוזרת, מנהל התשתיות במדינת ישראל עדיין חושב תשתיות מרוכזות ולא מבוזרות. עדיין בתוכנית שלה להכניס 30% מתחדשות, אומרת שצריך עוד 5,000 קילומטר של קווי חשמל. זה אסוני. אז עכשיו צריך לראות איך מקטינים את כל נושא קווי החשמל, ורשות החשמל מתחילה להבין את זה. ומדברת על הסדרות של הגירה ברשת החלוקה, זה ברמת השכונה והבית, ובמתח גבוה, שזה באזורים המרכזיים, וגם בקווי ההולכה. בכל ההיררכיה של הקווים, להכניס הגירות, וזה באמת יקטין את הצורך בהוספה כזו מסיבית של קווי חשמל. הטכנולוגיה היא בשלה, היא נכונה, אפשר לשים אותה בכל מקום, היא מודולרית, היא לא משפיעה על הסביבה הקרובה שלה, אפשר לשים אותה על קירות צד, למעשה אפשר לקרות כל מקום שאנחנו נמצאים בו, והחשמל יזרום, אם זה לתנורים בבתים בחורף שיש שמש, ואם זה למכוניות החשמליות שלנו, לא צריך לייצר את החשמל הזה בתחנות כוח. רוב החשמל הנקי במדינת ישראל בסופו של דבר ייוצר בפריפריה, ולכן ההגירה קריטית. בעמק בית שאן לא צריכים את כל החשמל הפוטו-וולטאי שמיוצר. אלה דברים שאנחנו נראה אותם מתפתחים, וישראל יכולה להיות מובילה עולמית, יכולה להפוך למרכז מצוינות בינלאומי,
אם הממשלה רק תשכיל לקחת את תחום האגרי שאנחנו כבר מצטיינים בו, לקחת את תחום האנרגיה הסולרית שאנחנו כבר מצטיינים בו, ולחבר את השניים האלה למפעל באמת ציוני חדש של אנרגיה סולרית משולבת. בשנה הקרובה, 2023, כבר עכשיו נכנסים 3 מתקני אגירה, יש לנו מתקן פיילוט באגירה באוויר דחוס, ייכנסו תוך שנה גם מתקני אגירה גדולים. אנחנו נוכיח שאפשר גם לאגור וגם לעשות 24/7 חשמל סולרי. בפרק הבא, במחורים. השינוי שאנחנו צריכים לעשות הוא שינוי דרמטי וגדול. הרי כל משבר הוא גם הזדמנות. הן לא יכולות להיות תלויות ביבוא של אנרגיה ממדינה אחרת. זה שנים שהאזור הזה מחפש מנועי צמיחה. אל תיתנו לפוליטיקאים הנחות. ואנחנו נגיע לשם.